ננסה לעלות עכשיו? לא, זה וידאו. אנחנו כאן כלואים בתוך מעלית. צריך לעלות את זה קצת, אבל אני לא שומע אותך, רגע שנייה. תחזור שוב בבקשה. תחזור שוב. אדוני. מה? העלית את זה, העלית את זה יפה, צריך אבל עוד איזה... עוד איזה 15 סנטימטר. זה לא 15, זה 20. אופטימי שכמובן. עד שגיע אותי, דיחי. כן, אתה מעלה, אתה מעלה את זה. אני תודה, תעמוד עליו. אני מבקש לך. תהיו לזה, תהיה שיבוד. אני לא דבר, תהיה את הבית. תגיד שוב. לא שומע, תחזור. תעלה עוד קצת. לא שומע שוב? תהיו בשקט. בסדר, אבל צריך לעלות את זה, לא יודע, זה נעול פה. צריך לעלות את זה עוד קצת. לא, מסכן המנהלם. אתם מודעים לכך. אדוני, תעלה עוד! כן, הוא מעלה את זה. מה? כן, אתה מעלה עוד, יפה, מצוין. עוד 10 סנטימטר. עוד 10 סנטימטר. כן, עולה, עולה, עולה. איך זה? תשע, שמונה. כן, עוד קצת, בבקשה. זהו, מצוין, תמשיך. איך הוא מעלה את זה עם הידיים? כן, אבל זה... כן, עוד קצת, עוד קצת. לא, הוא מושך את החוט למעלה. חצי פעם לבד. מצוין, שקט, תהיו בשקט. כן, כן, עוד, עוד. זה יותר מחצי פעם. אבל הוא מעלה. הוא מעלה פה איזה 300 חכם, כן? הוא מדבר! הוא מעלה את זה, הוא רוצה שיאפלי. הוא מעלה את זה, אני משאר, מדבר. עוד, כן. אבל זהו, כמעט עוד קצת, ממש קצת. זה עוד. עוד. מעלה? כן, עוד, כן, מצוין, עוד. עוד. לעזור לכם? מצוין, לא, לא, שקט. עוד, זהו, עוד ממש קצת. עוד 5 סנטימטר קרה. עוד קצת, טיפה, טיפה. חום לקרוא. שנייה, לא שמעת, תחזור בבקשה.